אחרי שהיא תעשה לי גבות וזה. קרה לו 2, אמרתי את זה 2. אני כלב עם כל השבת אחר וזה, אם אתה גומר יותר מ3 עמודים בכל העיתון, לא משנה איזה עמודים. מה זה משנה לך? עיתון חינם, מה אכפת לך? אתה להביא עיתון, הולך כסף, שקל לא עולה. אתה לא מבין, זה רק להרגיע את עצמך כאילו. בלי עיתון זה לא שבת. אז אני אומר לך, עכשיו קח את העיתון פה עכשיו, אין לך את האמת, אין לי מה לעשות פה. אתה לא תיסע בהם. משנה, יש לי אופציה, אם אני רוצה לקחת את העיתון, לפתוח אותו, יש לי את האופציה הזאת, זהו. זה כמו שיש לך רכב למטה. זה כמו שיש לך רכב למטה. אתה יודע שאם אתה רוצה, ודווקא שרכב אתה לא יוצא לחדר כל מהעבודה, לא יוצא. לא עושה כלום. כמה עשית לו? 640? עשיתי לו ליטר. זה גם זה. 220 עשית לו? כמה עשית לו? זה נראה כמו חצי ליטר הדבר הזה. מה, אתה מפליט אותנו? תשלם אותנו? תראה שהוא... זה שקוף אותנו? לא שקוף, אני שם את זה ככה, אתה לא יודע, יש לי עכשיו... אתה עובד על זה? תמונה כזו שאתה מאשר את זה כמו זה, זה כזה? אתה מאשר את זה ואז אתה...